Père envers son Fils. Aujourd'hui, je te dis, Nefila, aussi Frabé Rapara, Nathan, je t'aime. דברי פרידה, האמא רינה. Je voulais simplement dire à tout le monde merci d'être là. C'est très gentil d'honorer la mémoire de Nathan. Et je dis surtout merci à Kadosh Baruch Hu qui m'a donné le foot et la joie d'avoir 20 ans, mon enfant, un petit garçon aussi gentil que Nathan auprès de moi. Toda lael, bevakasha, kol anashim, leagid toda lael, bevakasha, toda lael. האחות, אתן. טוב, אני אדבר בעברית. עלינו לארץ לפני 8 שנים, בזכות אח שלי, אנשים שהם יהיו איתנו באוהל, אנחנו נספר את הסיפור. שתדעו שמבחינתי אח שלי הוא היה אחד מהצדיק הנסתר, קוראים להם למד ו', כן, 36 צדיקים נסתרים. זה צדיקים שבזכותם העולם הזה יכול לעמוד. אם הם לא קיימים, אז זה הופך למישהו אחר. למה אני אומרת את זה? יש 6 שהם בארץ ישראל ו30 בכל הארץ. ואני ידעתי שהנשמה של אח שלי, שהוא היה רק תפילות, ולא היה לו גוף, רק רוחניות, בגלל זה השם הוא רצה אותו. אז שתדעו שהיה לי את הזכות להתחזק במשך 2 והשם הוא אמר לי היטב, תכיני לך כלי ענק לאמונה, כי הולך לקחות ניסיון שכל המשפחה צריכים לעמוד, אז תכיני את האמונה שלה. והייתי בסיום של נתן מברסלב באומן, ושמה הרגשתי לפני פחות משנה, הרגשתי שאב שלי הוא כבר לא איתנו עוד שנה. הרגשתי את זה אני, אחות שלי פה ועוד כאילו 2 אחיות שלי כאן, הרגשנו את זה. אז כל יום התחזקתי, דיברתי עם השם. אנחנו משפחה שמאמינים, בני מאמינים, וכל יום אני קראתי תפילת תודה לבורא עולם. תפילת תודה לבורא עולם. מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, אדון עולם, ריבונו של עולם, תודה. תודה שאני עומדת כאן ומודה לך כל מה שאתה אומר, כאפס ומה כמה שאני באמת צריכה להודות לך על הכל. כל הדברים שבעולם, תודה על רוב הרבעים פעמים שעזרת לי, תמכת בי, הושעת אותי, הצלת אותי, ריפאת אותי, שמרת אליי, הודעת אותי. תודה שאתה תמיד איתי, תודה שאתה נותן לי כוח לעשות מצוות, כוח לעשות מעשים טובים, כוח להתפלל, כי הכל אתה נתת לי ולא אף אחד אחר. תודה על החסדים שאתה עושה לי בכל רגע ורגע. תודה על כל נשימה או נשימה שאני נושמת, ותודה לך מלך מלכי המלכים גם על דברים שאין לי. תודה לך שקשה לי לפעמים, תודה לך שקצת עצוב לי לפעמים, כי הכל לטובתי, ואפילו שלא תמיד ראיתי שזה לטובתי, עמוק בלב אני יודעת שהכל מגיע ממך בחן, בחסד וברחמים רבים, והוא הדבר הטוב ביותר עבורי, והוא נעשה במיוחד בשבילי, בהשגחה פרטית ומדויקת מושלמת, כמו שרק בורא עולם יכול לעשות. תודה שלפעמים קשה לי, כי רק ככה אני יודעת להעריך את הטוב. רק אחרי שנמצאים בחושך אפשר להאיר את האור. תודה על החיים הנפלאים שאתה נתת לי.
תודה שאתה נותן לי כוח לעשות שהכל לטובתי. תודה שאתה תמיד שומע את התפילות שלי. בורא עולם, אני מבקשת סליחה ממך, ממעמקי ליבי, אם היו פעמיים שלא הערכתי את מה שאתה נתת לי, במקום לומר לך תודה, רק התלוננתי. אני עפר ואפר, ואתה כל העולם, אנא אל תתרחק ממני לעולם. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל ארץ, הבידו את אדוני בשמחה, בואו לפניי ברננה, דעו כי אדוני הוא האלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו. עמו בציון מריתו, בואו שערה בתודה ושרודה בתהילה, הודו לאדוני, ברכו שמו כי טוב, אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. רק אני רוצה להגיד על המזמור תודה שאני קראתי עכשיו. דיברתי עם אמא שלי, היה לנו מלא שיחות נפשיות שנקרא, בשתיים בלילה, 3, שכולם יושנים, שכולם יוצאים לברים, שכולם נהנים מהחיים. הזו חברים, העולם הזה זה שקר. אנחנו פה במסדרון, כולם יושבים על ספסל ואנחנו מחכים להיכנס בחדר הגדולה שלנו. זה איפה שנתן נמצא, הוא במקום הכי גבוה בגן עדן, הכי טוב. אתם לא תגיעו לשם בחיים, אני מצטערת, זה כבוד שנתנו לאח שלי. ולמזמור לתודה הזה הוא אמר לי, איזה מילה את הכי אוהבת? ואז אני אמרתי בשמחה, ואז הוא אמר לא, לתודה. אז זהו, ככה אני. מי שיכול, בבקשה, אני מבקשת מכם, כל האנשים שעומדים פה, זה לא עניין של שנייה, של דקה, של עכשיו עומדים ומחר שוכחים. אני לא נשכח, אף אחד מכם פה. אתם נשמות שאתם צריכים להיות פה ברגע הזה, בזמן הזה, איתו, עם נתן. אז תיקחו בבקשה מצווה אחת, להדליק נרות, כיסוי ראש, צניעות לנשים, גברים, להניח תפילין, משהו פשוט, תפילה, לא יודעת. בבקשה תעשו את זה, לכבוד נתן, ואתם לא מבינים כמה הוא יהיה שמח לזה. שתדעו שהאח שלי הוא הלך כגיבור בזמן של תפילה. דברי פרידה, האחות צלום. נר אדוני נשמת האדם חופש כל חדרי בתיה. נתן, משפט שלו. נתן, הוא תמיד נתן. הוא תמיד נתן את האוכל שלו, החברים שלו שהוא היה בצבא, נכון? נכון? אתם רואים את זה? הם בוכים כי הם יודעים. נתן, הוא נותן. עכשיו כולנו פה עומדים בשבילו. ומה זה? ביחד, ונתן, הוא ייתן. כי כמו אחותי אמרה עכשיו, אתם תיקחו לעצמכם משהו, וככה אנחנו יודעים שהיה. זה מה שנתן רצה. הוא רצה את זה. הוא רצה שכולם יתפללו. זה הדבר הכי חשוב, הכי חשוב. כאהבת חינם. ושתמיד תאהבו אחד את השני, שתמיד להגיד תודה לבורא עולם. אני גם הבאתי את התפילה הזאת כי חשוב לנו באמת, פשוט כמו שראיתם, להודות להשם, רק להודות, כי הוא כל כך נתן לנו, כמה הוא נתן לנו, תמיד משלוח על הפנים, תמיד נותן מסתובב. אבא שלי הוא אמר בצרפתית, פעם אחת נתן, הוא עבד במסעדה. וכשהוא עבד במסעדה הוא קיבל 250 שקל. מה הוא עשה מזה? הוא נתן את כל הכסף. לצדקה. כי מה הוא יעשה עם זה? פשוט הוא נותן, זה נתן. והוא היה בנחשון, שזה גם נון. עלינו לפני 8 שנים. אתם חייבים לשמוע את הסיפור הזה. נתן, שהוא נולד, היה את הברית מילה שלו. והברית מילה שלו, הם כותבים איזה פרשה הוא צריך לקרוא שהוא יהיה בבר מצווה. מה היה כתוב?
תזריע מצורע. היינו בצרפת, והבא שלי רצה שהוא יתכונן, כן? ומה הוא ראה? פרשת שמיני. יש טעות, אנחנו בצרפת פרשת שמיני. עלינו לארץ, וזה היה פרשת תזריע מצורע שהוא היה צריך לקרוא פה, כי יש הבדל בין פה לשם. בצרפת זה היה פרשת שמיני, פה זה היה פרשת תזריע מצורע. היינו אמורים לעלות לארץ בזכותו. הוא הביא אותנו לפה. הוא גיבור. הוא נפתח כגיבור, הוא תמיד גיבור. ואנחנו למדנו ממנו כל כך הרבה, ומה זה היינו חזקים? הוא היה חזק. נתן מחלקה שלי מהצ'יחה, je t'aime d'amour, mais qu'est-ce que je t'aime? תראו את זה גם עוד נס, כמה ניסים. יש לי משפחה פה, שהם היו בחופש פה. הם באו מצרפת, אבל זה היה חופש שלהם. והם פה איתנו עכשיו. כולנו אנחנו ביחד. כמה קרובי משפחה יש לי, שהם היו אמורים להיות בצרפת עכשיו, הם פה, הם היו בחופש, ופשוט אנחנו כולנו ביחד, כי זה מה שהוא רצה. קדוש ברוך הוא גם תרגן הכל. נתן on chiffre, j'ai tellement appris de toi. J'ai tellement appris. Mais on va avancer grâce à toi et tu nous donneras la force. Nathan, je t'aime. On va être là. Arkatan, j'ai mon petit frère. Mon doudou, je t'aime d'amour. Je t'aime d'amour. האחות בביתה. J'ai eu le temps d'écrire, j'ai voyagé beaucoup. On se pose pour faire en Israël, en Israël, je m'ai fait monter en Israël. Je m'ai fait venir avec la troupe militaire. Le trou de mon frère. Nathan Abraham, mais il y a 20 ans. 7 ans après 3 filles. Vous vous rendez compte? Après 3 filles, c'est quoi ça? C'est des filles-là. C'est après une magnifique et merveilleuse fille-là. Une belle fille-là. Où est-ce qu'on retrouve ça? Fille-là, Trana, qui a demandé un fils. Et parmi cette fille-là, je pense qu'elle a dit, notamment, il y avait Hachem, je veux un fils pour toi. Elle n'a pas dit, je veux comment? Pour toi. Parce que c'est la mitzvah d'avoir des enfants. C'est la mitzvah d'avoir des enfants. Et cet enfant, je l'amènerai au Beth Midrash après 2 ans d'allaitement. Et il te servira. Parce qu'on est tous les serviteurs d'Hachem. Moi, je pense que c'était la même chose pour Nathan. C'était la même fille-là. Et une méchama particulière arrive après beaucoup de tfilotes, après beaucoup d'années, et parfois des épreuves. Et Nathan est un vrai bonheur. Il a mis avec lui la tchouva, tout simplement. On était simples, juifs, traditionnalistes. On était dans notre petit confort. Et avec Nathan, en fait, c'était normal. On a évolué, mais normalement, il a amené cette kedusha dans la famille et ce srout de la tchouva. Et la tchouva est infinie. Donc Nathan, tu es avec nous à l'infini, parce que la tchouva est infinie. Ça continue avec toi, mon frère. C'était une personne tendance. T'as amené la cache-route, la tniout, papa qui s'est mis à étudier, maman qui s'est mis à... Ma mère, je ne savais même pas comment l'écrire, elle ne savait pas lire l'hébreu, et elle s'est mise à apprendre l'hébreu et regarder aujourd'hui, elle est en Israël. Et tu vas avec aussi la volonté de donner envie aux autres. Parce que la Torah, quand on la connaît, quand on l'apprend, elle est magnifique.
quand on la prend, elle est magnifique et on reconnecte en fait tout simplement la Neshama à son enveloppe, parce qu'en fait, le corps c'est une enveloppe, la Neshama elle est éternelle. Et ce qu'il faut savoir, c'est ce que nous apporte. Ce que nous a apporté Nathan, ce sont des clés pour réussir dans ce monde, pour avancer dans Torah et Mitzvot. La Teshuvah, c'est toute la vie. On peut toujours faire mieux, on peut toujours plus étudier. Merci à Hachem de nous avoir donné Nathan et sa Neshama pure, qui a comme une évidence permis une Teshuvah continuelle et qu'on va continuer les Virat Hachem. Pensez-vous que sa mission est finie? Comme on dit, bah non, elle finira jamais. Jamais. L'étude de la Torah, les mitzvot, la teshuvah, ça finit pas. Et on va continuer, et ça va continuer à vivre à travers nous, nos tulotes, nos pilotes, nos mitzvot. Et le Kiddush Hashem, parce que ce qui s'est passé, c'est un véritable Kiddush Hashem. Hashem, merci. Mon petit frère, bientôt parti. En t'embrassant, elle qui douche Hachem. Avant de partir, avant de quitter son enveloppe, il a fait la tfila. Il a fait un rite. Il a fait le Shema Israël. Il a reconnu Hachem comme étant un, comme Hachem étant le roi. Un peu avant, il faisait le beau des luttes. En fait, il nous explique, Nathan, que il y a l'armée, la force de l'armée d'Israël, c'est l'Éternel, notre Dieu, Akadosh Baruch Hu, Boré Olam. Une armée peut être puissante, mais l'armée d'Israël, elle est différente parce qu'on est Goy Kadosh. Elle est extraordinaire parce que son meilleur allié, c'est Hachem. Il nous rappelle que l'un ne va pas sans l'autre. Et alors, il s'en va comme ça, et ce qui paraît comme un accident, mais non, c'est Hachem tout puissant qui prépare là-haut la guerre de demain, la venue du Mashiach, pour réveiller les consciences. Il faut ce genre de Kiddush Hashem pour réveiller les consciences. Vous voulez que Mashiach vienne? Ne l'attendez pas, mais précipitez sa venue, en n'oubliant pas qui vous êtes et d'où vous venez. Am Israël, Hachem nous a promis cette terre. Il nous l'a promis l'harmonie à condition qu'on parle pour les Goy Kadosh. On a accepté parmi tous les peuples la Torah et les mitzvot. Pourquoi Tabarak Dayan à émettre? Je te bénis soit le juge de vérité. J'ai eu du mal à parler, j'ai du mal à me concentrer, j'ai du mal à dire ce que je dis, mais ce que je dis, c'est que, comme on dit mes sœurs, avec quelque chose sur vous, un seul homme prend Nathan pour précipiter la venue du Mashiach. Il a fait un Kiddush Hashem extraordinaire, mon frère. Il priait et il combattait. Il priait, combattait, et c'était ça sa vie. Vous l'avez vu faire autre chose? Non, il n'avait pas envie d'aller sortir faire autre chose en fait. Ça ne l'intéressait pas, mon frère. Les soldats d'Hachem maintenant en haut, il était trop précieux pour cette vie ici en fait. Et il nous a transmis ce message. Dépêchez-vous. Dépêchez-vous. Avancez. Rajoutez quelque chose que vous pouvez. Parce que la petite chose, elle fait toute la différence. Et elle est magnifique aux yeux d'Hachem. Et Nathan nous l'a prouvé. Nathan, je t'aime, mon petit frère. C'est la grande. Je suis pas mal occupée de toi. Ça a été très difficile, la séparation. Mais je suis fière de toi. Parce que cette alia, elle est grâce à toi. La tchouva, elle est grâce à toi. Nathan, tu nous as tellement donné. Maintenant, c'est à nous de te donner. Et à donner un j'aime sans fin. Et à le remercier. À le remercier parce que il est que Prafat et moi je sais que à Kol les Tova. משמר כבוד הכתף להזכרה, תפילת אמל לרחמים מפי החזן הצבאי. שוכן במרומים
המצא מלוכה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים לנשמת החייל מצבא ההגנה לישראל סמל ראשון נתן אברהם בן יוסף ורינה למשפחת פיטוסי שנפל לבית מילוי תפקידו בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתו בגן עדן תהי מנוחתו לכן אדוני הוא נחלתו וינוח בשלום על משכבו ויעמוד לגואלו לקץ הימים ונאמר אמן. בקשת מחילה לחייל מצבא ההגנה לישראל סמל ראשון נתן אברהם בן יוסף ורינה למשפחת פיטוסי בשם הרבנות הצבאית והחברה הקדישה היחידה להנצחת החייל במשרד הביטחון ובשם קרוביך מפקדיך חבריך וידידיך אשר באו לחלוק לך את הכבוד האחרון. הנני מבקש ממך מחילה וסליחה. כל מה שעשינו היה לכבודך, לפי מסורת ישראל וכמנהג ארצנו הקדושה. ועתה לך בשלום, ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימים, וחיים ושלום יהיו לנו, ולכל ישראל עד עולם. אמן. Les soldats vont tirer une balle, il ne faut pas avoir peur. משמר כבוד להיכון לירי כבוד, קצינים ונגדים בהצדעה. קהל נכבד, עם מעבר הקהל על פני חלקת הקבר,
תם טקס ההלוויה. נחום בשמיים נחלון ציון בירושלים. Pardon? Ouais, tu passes, là, c'est des gens qui veulent passer devant le kéver. C'est fini. Hein. Ah oui. Franchement,